אליאם, מה אתה פותח סרטון בצורה כזאת? לא עשית פתיח. צודקים, לא עשיתי פתיח ופתיח בדברים שאני קול ודיג'ר סוף. עכשיו אני שומע את עצמי פעמיים, שלא תשמעו אותי פעמיים, אז עשיתי השתיק על המוזיקה. כן, ברמת שאני אראה לכם איך עשיתי את זה. אני רואה שאני נפקול. אוקיי, מה איתכם כשהתקעה ליד בעוד סרטון מטורף, ועכשיו אם אני אוריד את הדבר הבא, אז בואו נעבור את זה עליי. אם אתם רואים עכשיו, יש פה את האופציה וידאו שולחן וידאו. אתם רואים את האופציה הזאתי? אז אני לא יכול לקרב אותה, כי אחר כך אפשר להגיד החיים לא פשוטים. אז עכשיו שאם אתם לא יודעים גם איך לעשות זום, אתם עושים פתח גבולות, מחפשים את הדבר שאתם רוצים לעשות עליו זום. הנה, אם אני אלך עליו ואני אוריד אותו עכשיו, תשמעו אותי פעמיים, אז אני אוריד אותו. זה עם זה. איך עכשיו יהיה שונה, אחרי שעשינו. וילך גם שני גדלות, זאת איך טוב. לפי דעתי. יש גם אופציה כזאת, שזה האופציה הרגילה, ואז אני חוצך את זה. להוסיף פינה לכל האור. לא יודע אם אהבתם את הצנע שעשה בים, תודה רבה על ה-18 סאב, ויש לי ערוץ לייבים, ואני עוד לא אפרסם אותו, כי אני עוד לא מתחיל לעשות שם לייב. אוקיי, בוא נחזור אליי. עכשיו, תסתכלו, יש יותר לעשות כזה, יש יותר להוריד קול. אז אוקיי, יש לי אופציה לא לדבר. אז עכשיו בוא נעשה פתח כיבוי. התוכנה לא תהיה בהורדה, כי אני לא רוצה שתדעו, זה מסוכן. תנו לי כבר סרמית, ולא רוצה בגללי שתקבלו סרמית. אל תעשו את זה, אתם יודעים. אני עושה את זה רק בסרטון. אז פחדים, לייק, ספאצ'ו. עכשיו זה טוב מאוד. טוב, אני חושבת להגיד לכם היום בסרטון הזה איך לעשות בעצם פתיח. לא היה פתיח, סתכלו. אם אני אחזור לצנע לייבים בחזרה, בוא נחזור לצנע לייבים. רגע, עכשיו אתם רואים אותי בצנע לייבים, בלי לפתח מסמרק. עכשיו אתם רואים אותי בצנע לייבים, אני רוצה להגיד לכם מה נשמע, כי אני התגעגעתי אליכם. לא יודע אם תתגעגע, בוא נחזור לצנע 2 שנייה, הנה הקופות פעם, נראה שבזה. עכשיו זה סבבה. צאנו אליי, אז מה קורה חברים יקרים שלי? קהל ניהלתי מעט כמובן בעוד סרטון מטורף. אני יודעת שאתה שאני אעשה שאני רוצה שיראו אותי יותר טוב. הנה עכשיו תראו אותי יותר. עכשיו תראו בזאת האפליקציה אני נמואן. אני בכלל מה הסתכלתי את השם טוב את השם באמת כבוד. אז בואו נסיר את היחידת סוגה. למה? בחזור שנייה שהוא יוצא אליי הגדול. לא זה כרגע בסרט שלו שנייה. או, מה זה טוען? כן, אבל נזכרתי מה עשיתי. שכחתי פשוט מה רציתי. נכת יחידת סוגה, כמובן הקישור בתיאור. יש פה, אני לא יודע אם שמר לי את זה בגוגל. זה, יש את האפליקציה הזאתי, אוקיי? הנה זאתי. בעצם, כמו שאתם רואים, יש לי פה ממש הרבה אופציות. יש לי כאילו ממש הרבה טקסט, אני לא יודע איך עושים את זה. אם אתם יודעים איך לשנות את זה, אני יודע. אני אשמח שתגידו לי, כי אני עוד לא למדתי איך לשנות את זה, הייתי חדש בזה. פה עושים את כל לשם, אני אתחבר עכשיו. אז אני חוזר אחרי שאני אתחבר. בואו נחזור אולי תוך כדי שאני אתחבר. אוקיי, אני יודע שאתם רואים אותי ומה נשמע, כי אפשר להתחבר פשוט לתוכנה הזאת. זו תוכנה מתניקה, אתם מוזמנים להיכנס לממליץ. אוקיי, אני אמליץ לכם.
ממש להיות בתוכנה הזאתי. לא יודע למה זה לא חבר אותי. הייתי אמור להתחבר, זה לא חבר אותי. שנעשה זה. תראו נשים אותה, לא אכפת לי, תיאמי. יש כאילו יותר. לעבוד הזה. עכשיו אני רוצה את הלוג הזה, יש פה גם... יש פה כי... אתם לא רואים את זה, אבל יש פה כאילו עכשיו לוגו להראות, ואני יכול לסדר את הלוג הזה איך שבא לי. שנזכיר ממש את הטקסט הזה. לא, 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 לא. אתם לא רואים, אני עושה שנייה, אם מצאתי את זה, זה לא צריך לדעת. אחרי שאתם רואים, יש פה, היה פה כזה ששאלת. יש פה אנימציה והשאלה כשסוכם שלי, ואתם רואים לפני משוואה. לייק. יס. שהוא לייק. אבל באמת תפרגנו בלייק דחוף. זה גם קל, ומה הבעיה שלכם? הנה, יש פה כזה. בקצה בגניבה פה, בוא נעשה אמן. צפה ככה, נכון? צפה ככה. סוקרייב. שתקדו יש פה תנים, אני לא צריך לשנות תנים. שאלה יפה, אם אתם יודעים ותלמדו גם. אולי פה, אני לא יודע באמת, אני לא יודע. איזה שינה. זה הבטחה. הנה, כתוב שם לים. אני לא טועה, וכתוב שם לים. אוקיי. בסדר, תראו את זה אחורה בכוונה, כי הסתכלו משהו, אנחנו נחזור לכל התוכלות. אנחנו יכולים לחזור, באמת, פשוט בספור. בטח מי. ים. דימנט, וגם פה נעשה דימנט טקסטור זאת הזה שאני לא יודע איך פה בסבר לחיות, לא יודע אולי לא יודע מה זה יותר כמו אני יותר חפש גדול תמיד תכתבו פעם את הדבר שיופי שחור לבן עכשיו זה מופיע שחור גם פה נפל עכשיו שפתיח תסתכלו מה יש עכשיו ווייס בפתיח שלי עכשיו איך קוראים לערוץ שלך? בוא נכתוב גוגל טוב, אני עוד לא בחרתי שם, אז גם בשם חדש, ערוץ חדש. אז אני החלטתי נחשים במחשב.
ככה זה יצא. Snakes on the computer. סנייק, אבל בדיוק. מהר עכשיו גם קשור כמובן, הנה למטה. עכשיו בוא נלך לזה, שנייה. זה, לא. שכח. גזר. זהב. Wolf carrots. זאב, גזר זאב. לא, גזר זהב. Carrot zeb. דגודן בוא נקרא. בוא נראה מה דגודן אומר. תראי. דגודן יאללה די כותו סיס תקבל יוסי ולחלה למעלה עושה כותו לוי בשתיהם כותו לוי זה יפה יותר אבל לא גם דה דיאמנט לא גם לא שם כאלה דגודן אז העבר יואו, יהיה מזל. שלא הייתם אימא! וואו! לא שם אימייל. זה גולדן. עכשיו זה יצא יפה. שפתיח אני אומר, אוקיי, זהו, הורדתי. איך מודים? בסדר. תוריד את זה רק. אני לא יודע איך מוריד בעצמי. תוריד את זה. לא. הנה זה מוריד. זהו, זה סתם אנחנו נעציב. אחי. אוקיי, תם, בואו סטוק לתארוץ. אני שנייה חוזר לכם, בואו נחזור בסך. הגדול. בוא נחזור. רגע, בוא תחזור. אני יודע, אני מתך, אני... מה עשיתי את זה? אני בודק שאני על דגודן החדש, הכוון החדש. הנה, אני עומד, הדגודן המושלם. פאקינג שם, סאבקרפשן, לייק והכל בתיאור עוד לא עולה שם וגם סרטון שהפתיח, הסרטון הראשון שעלה שם יעלה עם זה ועוד סרטון יאללה בואו נחזור אנחנו פה שוב לא רואים את האלוף אוקיי זה העוד שלי 0 בלוק כמו שאתם רואים הולך ההתקדמות עוד 50 שניות יפה ואנחנו דגודן ככה אני עדיף לקרוא את זה בארוך כזה יופי אני בערך על זה יום שחדיגון ראיתי את זה מקודם בטח שיצר את זה ניסה לגלות אז יאללה תסתכלו מה שתסתכלו ולייק רוצים לגלות איך עושים את זה אז את הדבר הבא אתם כותבים אנימציה של סבא ולייק מי שלא יודע לערוץ הזה ולערוץ החדש יש מטרה אוקיי, יש לי עוד שנה בדיוק, כמעט, יום הולדת, תשזור. מתי שזה נגיע... מה נחשב שכפרו נעלה? לא, תעלי, נחכה שתעלי, שנייה, חוזר על הזרקה, וחוזר. פשוט נחכה שהסערים. טוב, אתם יודעים מה? אני יצא עריכות וחוזרים. סתם, אני ככה עשתה עריכות. טוב, אני הלכתי שירותים איתם, זה הוליך. חכו. סמיץ', אני חוזר.
החדש. שזה. למה הפתח הזה לא סגור? יש דאו סגור. יש לי ים פתיח יגודל מה זה השבוע דברים? ג'י אוגסט ג'י אני אהבתי, לא יודע מה אהבתם ועכשיו תסתכלו תסתכלו טוב שאני עוצר, מסיים את הסרטון היום בפתיח הזה בפתיח הזה לפני זה בוא נחזור מהבשר הגדול עשיתי הרי משהו גם היום אני עמיד את זה עם הקלאסים אנחנו בסרטונים אז היום זה באמת יום ממוז בשבילי אז ישר שאני עושים את זה אני עורך את הסרטון הזה איתכם ובערוץ החדש וגם בערוץ הזה כמה סרטונים יעלו בערוץ החדש של להבים עד שאני אתחיל לעלות להבים לא תדאגו פה אני לא אופסיק וכל יום מעלה סרטון כמעט הפסקתי קצת לקחתי הפסקה מודה אני כל בוקר הסטודיו נתמים אתם רואים אותי אוקיי לא אני פש אתם רואים אותי אמרו לראות אותי גדי אתם רואים את התשובה אוקיי איך אני בודק את זה זה נהיה וידאו אז זה קצת בעייתי פה בסדר זה טוב אני כוח לעריכות אמרתי לך אין לי היום כוח לעריכות לא יודע מה קורה לי אני עייף בעריכות האלה זה קשה זה אגב זה אני יכולה לצב אז אני אעשה בעריכה האחרונה לתמיד טוב זה לא עובד לי אז פשוט כן לא חסיתי אז טוב משהו באתי להגיד לך אני רוצה שתתנו לייק וסאב כי באמת אני מסך מה זה סדר עכשיו כל נהיה זה אני צפת אני אעשה זה טעות רציתי כרגע כי עצור לי את ההקלטה סופי עכשיו בוא נחזור איזה יום בסך שעבר אני לא יכול להחליט על זה שנייה עכשיו אני אעשה את זה יחידת תסוגה ולא רואים אותי יפה זה יחידת תסוגה כן תאמר לי טוב, אז אני יחסים